אנחנו חשבון פתוח, המון נושאים, אבל רק חצי שעה, אז בואו נתחיל. כרטיסי אשראי גנובים. עם מסגרות אשראי, בלי מסגרות אשראי, רק תגידו מה גובה המסגרת שאתם רוצים. מכשירי סלולר גנובים, רק תגידו איזה דגם. תעשיית הזיופים העבריינית מעולם לא הייתה נגישה כל כך, ולא, זה לא כמו שאתם מכירים. תודות לטלגרם זה הרבה יותר פשוט והרבה הרבה יותר מסוכן. איך זה קורה? באילו היקפים? ומה עושה המשטרה? מיד, תהיו איתנו. עוד לפני, ביום שני שלשום, התכנסה ועדת המחירים בכדי לדון, כן, איך לא, בהעלאת מחירי המוצרים שבפיקוח, חלב טרי, גבינה לבנה, גבינה צהובה ועוד ועוד. ההסכמה כמובן דורשת את אישורם של שר האוצר ושר החקלאות, אבל כמו שזה נשמע כרגע, עליית מחירים תהיה גם תהיה. אורן סקיטל, תעשה לנו סדר. רוצים עוד החלטות מהוועדות? בבקשה. ועדת השרים בקבינט הקורונה החליטה גם היא. תו סגול ותו ירוק, דוכני המזון חוזרים לטייק-אווי בלבד, המלצות לעבודה מהבית, המון המון החלטות והמלצות, אבל הפתעה, שום אמירה שמדברת על פיצוי. שנתיים ולא למדנו כלום. עורך הדין רועי כהן, נשיא להב, לשכת ארגוני העצמאים והעסקים בישראל, הוא ינסה לעשות לנו סדר בבלגן, אבל יהיה לנו גם משהו לנשמה. פרויקט מראות, מיזם מדהים שמשלב פעילות של סטודנטים, מלגאי מפעל הפיס עם נפגעי פוסט-טראומה, תומר אורן, הלום קרב ממבצע צוק איתן, הוא יהיה איתנו ויספר לנו על הסיפור שלו בתוך הפרויקט. ונסיים עם עורך הדין דוד מנה, מתמחה בדיני נזיקין, איתו ננסה להבין מי מפצה אותנו כשהרכב שלנו צונח לתוך בור בכביש או חלילה נופל עלינו איזה עץ בסופה. אבל כאמור, אנחנו מתחילים עם מה שנראה באמת כמו תופעה חסרת שליטה של זיופים, גנבות ועולם תחתון, והכל בחסות הטלגרם. הנה כתבתה של הודיה רן. מעולם לא היה פשוט כל כך לגנוב מאיתנו את כרטיס האשראי, לשכפל בלי שנדע ולצאת לחגוג על חשבוננו. אם עד לאחרונה הכרנו שצריך להשאיר את מספר כרטיס האשראי שלנו צמוד כדי שאף אחד חלילה לא יעתיק, עכשיו אפשר לגנוב אותנו בשלט רחוק. זה לא נתפס עד כמה זה קל, עד כמה זה מטריד. טלדארק, תודה על הכרטיס למשיכת מזומנים, אתה מספר אחד, סידרתם אותי. כבר שנים רבות שידענו, מתחת לאף של כולנו, צמחו להם עסקים במרכאות בעולם התחתון, שבו בלחיצת כפתור אתם מקבלים, אפילו במשלוח עד הבית, את העוקץ. במשלוח, גם אם תרצו, ארוז בסרט נוכלות מושלם. אנו חווים עלייה משמעותית בהיקף התלונות בנוגע להונאות בכרטיסי אשראי. כך למשל אנו רואים שימוש בתוכנות כמו הטלגרם, בהם עבריינים מוכרים כרטיסים שזויפו ואו פרטים שנגנבו, כך שעבריין הקצה מבצע את העבירה המשמעותית ביותר בפועל. וכך זה עובד. באמצעות אפליקציית המסרים המוצפנת טלגרם הוקמו קבוצות הונאה. מי שמחזיק בהם הם האקרים המתוחכמים ביותר, אם נאמר העסקים החדשים של העולם התחתון. יש ברשת עשרות כאלה, אולי אפילו מתקרב למאות, ותתפלו, גם שם נלחמים על כל הכוח. בעלי קבוצה מעידים שם שהם הטובים ביותר, כל השאר הם רק נוכלים. עד כמה זה מצחיק וצבעוני כאחד, הסיטואציה שבה נוכל אחד מצביע על הנוכל השני כנוכל. נכנסנו לקבוצה וביקשנו תיעוד להבין איך השיטה עובדת. מדובר כאן בהונאת ענק באמצעות כרטיסי אשראי, שככל הנראה הפרטים מגיעים ממאגר חברה כלשהו כאן בישראל. לכאורה מדובר בעבירות חמורות שהעונש בגין כל עבירה יכול להגיע לעד 5 שנות מאסר. יחד עם זאת, בפועל מדובר בעבירות שקשה מאוד לאתר אותן וקשה מאוד להגיש כתבי אישום במקרים הללו. בחיפוש מעמיק נוכחנו לדעת שלא רק סחר כרטיסי אשראי הם מציעים, גם אייפונים גנובים מחול שעברו במכס באין מפריע ונמכרים כאן במחירים שלא עולה על הדעת. תראו לדוגמה, כאן הם מציעים אייפון 13 פרו 256 ג'יגה ב-3,300 שקלים בלבד.
הוא אייפון 12 פרו 256 ג'יגה ב-2300 שקלים. גם אייפון 13 פרו מקס המתקדם ביותר עם 256 ג'יגה רק ב-3800 מחיר מצחיק. וכך הם אומרים ללקוחות, הטלפונים מקוריים, תומכי סים ישראלי, חדשים בקרטון בלבד ומקוריים עם קבלות. ולמי ששואל שם מדוע הטלפונים זולים, הטלפונים הם אומרים נקנו באמצעות כרטיסי אשראי גנובים. יש לנו מאגר כרטיסים ואנו מבצעים את ההזמנות המכשירים החדשים בקופסה תקינים לעבודה. הם שם מרגיעים את הלקוחות ששואלים אולי האם זה מסוכן לקנות פלאפון כזה. הם עונים ומרגיעים, הפלאפונים כבר נרכשו ושולמו, הם נמצאים אצלנו תחת היד, כבר העברנו אותם במכס, אתם בתור הקונים, אתכם זה לא צריך לעניין, אין כאן שום עבירה מצדכם. כדי לייצר אמינות, הם גם יראו לכם תיעודים של כאלה שכבר ביצעו עסקאות. לדרך, תודה על גלקסי במחיר שחיתה. בכרטיסי האשראי המשוכפלים תוכלו לבחור לראשונה את דירוג האשראי שלכם. כך למשל הם מציעים. בכרטיס סטנדרט עם מסגרת של 10,000 תשלמו רק 2,000 שקלים. או כרטיס פלטינום מדורג עם 30,000 שקלים בעלות של 5,000. זהו תיעוד מכספומט שמתבצעת פה משיכה בכרטיס אשראי משוכפל. צריך לומר, מדובר בעבירות הונאה מהחמורות ביותר. אז התופעה הזו הולכת ומתפשטת. הטלגרם מפוצץ בהצעות לביצוע מרמה והונאה, וכרטיסי האשראי שלנו חשופים. כשהרשת הופכת את העסק הזה לכל כך פרוץ וקל, בלחיצת כפתור, כדאי שנדליק נורות אזהרה, נבדוק איכן אנו מזינים ברשת פרטים, כמו כרטיס אשראי או פרטים מזהים אחרים שלנו, ואולי נמנע ממישהו לחגוג על חשבוננו. עוד לפני תגובת המשטרה, נגיד שעל פי הנתונים באתר המשטרה, מ-2018 ועד 2021 הוקשו 16,671 תיקים בגין זיוף וגניבת כרטיסי אשראי. מתוכם נסגרו 11,257 תיקים ורק 2,469 תיקים עברו לפרקליטות או למחלקת התביעות של המשטרה. ועכשיו לתגובת המשטרה. משטרת ישראל משקיעה מאמצים במאבק בתופעת עבירות הונאה ברשתות החברתיות ומפעילה מכלול אמצעים טכנולוגיים ואחרים בארבע השנים האחרונות. הועברו למעלה מ-22% תיקים לטיפול יחידת התביעות והפרקליטות, שבחלקם הוגשו כתבי אישום וחלקם לקראת הגשת כתבי אישום בעבירות אלו. נמשיך לפעול בכל האמצעים העומדים לרשותנו לחשוף עבירות הונאה ולהעמיד לדין את החשודים. ואנחנו במעבר חד לנושא הבא. איך לא? שוב יוקר המחיה, רק שהפעם גם לפרות הקדושות, תרתי משמע, הם הגיעו. מי זה הם? ועדת המחירים המליצה היום, או אתמול, המוצרים בפיקוח יעלו. נכון, עוד נדרשת החלטה ואישורי שרים, ועדיין, מורן סקיטל, זה בדרך. כן, זה לגמרי בדרך, ואנחנו באמת מדברים פה אחרי שיצאו בהצהרות שר האוצר ושר החקלאות, שמחירי החלב הולכים לרדת בגלל כניסת היבוא בעצם. אנחנו פתאום באים ושומעים שוועדת המחירים באה וממליצה לייקר את מוצרי החלב שבפיקוח. אנחנו יודעים ככה שהמוצרים זה באמת, המוצרים שנמצאים בפיקוח זה מוצרים מאוד מאוד בסיסיים, אנחנו מדברים על חלב, גבינה, אנחנו יכולים לראות גם בשקף ככה בואו נעלה תוך כדי את השקף שמורן עשתה כדי לראות את המוצרים שהולכים לעלות, המוצרים שהולכים להתייקר, כי באמת אנחנו בדרך לשם, וכמו שאמרת באמת, היו טענות מצד המחלבות על כך שיש התייקרויות, אם זה מבחינת שינוע, מבחינת מחיר החלב הגולמי, אומרים שלא היה עדכון באחד המקומות הם כותבים שבמהלך, בדיוק מה שהסוף של הדברים שלך, שבמהלך השנתיים האחרונות לא היה עדכון מחירים. אולי כדאי להזכיר להם שבמהלך השנתיים האחרונות הייתה קורונה, עודנה פה, שלא להגיד בפתחו של הגל החמישי, באמת, בכל הכבוד הראוי, כשאמרתי פרות קדושות שלא נוגעים בהם, אני חושבת שאי אפשר, אי אפשר לחדד יותר טוב מזה, כי בסוף אנחנו באמת מגיעים, אני כבר לא מדברת על החשמל שדיברנו עליו אתמול, אני לא מדברת על דברים שהם כאילו, גם זה לא פריבילגיה, אבל חלב וגבינה ובאמת דברים ש...
זה נראה לי כמו משהו שהוא אנדן. נכון, זה מוצרי צריכה מאוד מאוד בסיסיים, וגם אם את שואלת אותי, כל עניין הפיקוח הוא בעצם גם קצת בא כרגע לרעתנו, מהסיבה שאם לא היה פיקוח, אולי גם היה תחרות, ואולי גם המחירים אפילו היו נמוכים עוד יותר, כי מדובר פה על חלב שלא עולה הרבה לייצר אותו, ואנחנו יודעים שהמחלבות מייצרות הרבה הרבה חלב, וגם מלא חלב נזרק. אני מסכימה איתך. או זה לא הבעיה. מסכימה איתך לגמרי, אבל כל עוד הם לא מאפשרים שוק פתוח ויבוא ותחרות על מחירים, לפחות שיהיה פיקוח, כי אם אין פיקוח זה באמת, עכשיו גם יהיה מנגנון, שזה מה שהבנתי שהם רוצים להיות, שהמנגנון יעדכן את זה בצורה אוטומטית, שזה נכון, בכלל... נכון, לשם הם מכוונים באמת ליצור איזשהו מנגנון אוטומטי שיערוך ככה העלאות במחירים, כמו במוצרים גם אחרים, שיהיה גם על מוצרי החלב. דבר שמעט מדאיג אותנו הצרכנים, מה שכן חשוב להדגיש שכרגע זה בגדר המלצה, וכשכל חברי הוועדה ניסו גם לגבש מה תהיה העלייה, אז כרגע הם מתייחסים לאחוז נמוך. בין 3.5% ל-9%. כרגע, אם לא תהיה החלטה, הם ילכו על האחוז הנמוך, אבל הם החליטו לקחת את זה לאיזשהו שימוע ציבורי, ככה הם קוראים לזה, שבמשך שבועיים הם נותנים ככה למחלבות, וכל מיני אנשים, גורמים רלוונטיים לבוא ולהציג בעצם את ההתייחסות שלהם, ובאיזשהו אופן הם רוצים גם למנוע איזושהי עתירה לבגץ, או שהייתה לפני שנתיים. אני לא טיפוס מהמר, תרשי לי להמר הפעם, זה יעבור. זה יעבור לא בגלל... לשם זה הולך. לא בגלל שום דבר מהתירוצים ששמענו פה. גם תהיה עתירה לבגץ, וזה, כמו שאמרתי, לפני שנתיים, שר האוצר נמנע, אבל בסופו של דבר... יגיד לך רואי שכבר יושב איתנו פה, כשיש לובי חדש, הכל עובד מצוין. תודה רבה, מורן. תודה. ואנחנו אמרנו, מוועדה לוועדה, למה לא? עכשיו, להחלטות של ועדת השרים בקבינט הקורונה, להלן ההחלטות. קניונים, תו סגול, כניסה לחנויות, תו ירוק. גם במתחמים פתוחים, גם בקניונים סגורים. דוכני המזון בקניונים יעברו לטייק-אווי בלבד, ועוד ועוד ועוד. רק דבר אחד, אם ירושה לי, אני לא שמעתי פה עורך דין רועי כהן, נשיא לשכת ארגוני עצמאים ועסקים בישראל, איפה הפיצוי שלנו? קודם כל, ערב טוב. ערב טוב. כאילו אנחנו מרגישים דז'ה-וו. ממש. כאילו לא היו פה... ממש. גל אחד, גל שני, גל שלישי, גל רביעי. לא למדנו כלום. ואנחנו בפתחו של גל חמישי. עקומת למידה שואפת לאפס. לדעתי לא היו עוברים מכיתה א' לכיתה ב'. באמת, לא הגיוני ש... היו עוברים בזום. אולי בזום. זה בדיוק מה שאת מדברת כרגע. מה שהצגת כרגע זה עסקים שהולכים לרדת ב-30-40% מהמחזור שלהם. ולא שמעתי נראה שהולכים להוריד להם 30% בארנונה, לא בחשמל, לא בסחירויות. אבל רואי, עוד פעם גילוי נאות, אני עצמאית, שכירה בעלת שליטה, אני אומרת את זה כמעט כל תוכנית שנייה, כאילו אני באה... והיית איתנו ברחובות, זה גם צריך לדעת. הייתי איתך על הבמה, וכאילו אני באה מפוזיציה, אבל היי, כן, ברור, פוזיציה לוחמת. ואני שואלת שאלה אחרת, יושב היום בכיסא ראש הממשלה מישהו שעשה את מסע הפרנסה, מישהו שאמר, אני יודע... מישהו שאמר משוגעים, אתם השתגעתם. אני יודע להוציא חשבונית. איך זה קורה שוב? אני לא... קודם כל זה קורה, כי בסופו של דבר קבלת ההחלטות שם היא מאוד בעייתית מהזווית של העולם העסקי. היא קבלת החלטות על בסיס פאניקה, על בסיס באמת ניסיון למנוע את ההתפשטות המגפה. אנחנו מסכימים, אבל ברגע שאתה מקבל החלטה, קודם כל תקבל את ההחלטה. עצם זה שאתה מדבר, אתה מייצר פאניקה בשוק, אתה מייצר פאניקה כלפי כל העסקים. תאמיני לי, היום מה שהתעסקו כל העולמות אירועים, כל הסוכני נסיעות וכל זה, בביטולים. ביטולים על ביטולים, כי כשאתה שומע בידוד, אתה שומע חובה אולי של הגבלה. לכן מה שאני מבקש ממקבלי ההחלטות, קיבלתם החלטה, תדאגו גם שיהיה פיצוי כנגד. לא יכול להיות שאנשים ברגעים אלה יושבים, צריכים לקום מחר בבוקר, לנהל את העסק שלהם, לתת התחייבויות, בנקים, ואת יודעת מה זה, לתת צ'קים, לתת הבחאות. אתה יודע מה, זה לא רק זה, זה לא רק זה. אחרי שנתיים הזה, זה לא רק שאין עקומת למידה, זה שיש בור מטורף לכל אלה שדיברת עליהם, אלה שלקחו הלוואות מדינה ואלה שלקחו הלוואות אחרות, ואלה שלא, הם באים לסגר הזה, או לא לסגר, לגל החמישי הזה, לגל החמישי הלא ברור הזה ולכותרות שמשתקות, הם באים כבר עם גיבנת מטורפת, מטורפת. עכשיו, לא רק שהם צריכים להיות זהירים יותר ממה שהיה לפני שנתיים, על אחת כמה אבל וכמה. אבל אנחנו גם נראה, אנחנו לא ביקשנו פיצוי לכלל העצמאים והעסקים, לא רוצים תוכנית כלכלית, לא רוצים זה. אני הייתי אצל נגיד בנק ישראל, ישבתי, הסתכלתי לו בלבן של
העולם, אמר לי, רואי, בכל העולם מצאו לעשות פינצטה, לטפל בפינצטה במי שנפגע. זה עולם התיירות, עולם התרבות, עולם התעופה. כמו שיש כרגע, אם חס וחלילה נופל טיל פה, יש קרן מפיצוי מס רכוש, יודעים לתת לך על הזכוכית, יודעים לתת לך על הרכב, יודעים אותו דבר, תקימו קרן פיצוי לעצמאים בשעת חירום, תיתנו פיצוי לכל מי שירד לו המחזור, הוא יוכיח לכם שירד לו המחזור, אנחנו לא רמאים, אנחנו לא גנבים. אז טוב, גם שם אין לנו שום סיכוי להוכיח כלום, וגם עכשיו דורשים מענקים חזרה, אבל בסדר. ואני אגיד לך, טוב, נו. כן, אבל נירה, אי אפשר לוותר, כי בסופו של דבר יש פה 600 אלף עצמאים שסוחבים את המשק הזה, והם בסופו של דבר מצפים לקבל החלטות. אני אזכיר לך יותר מזה, כמה שאתה צודק במה שאמרת. אני, כשעליתי אז על הבמה שלכם, אני הייתי אורחת לרגע, באתי וצעקתי את זעקתם של השכירים בעלי שליטה, כי הם לא ידעו בכלל איך להתייחס לדבר הזה. ולכן שאומרים את המילה עצמאי היא מילה ענקית, בתוכה יש כל כך הרבה סקטורים וסקטוריאליים ותתי ועוסק מורשה והוא כזה, וכל אחד צריך לקבל מה שמגיע לו, וצריך פעם אחת להסתכל על זה כמו שצריך. שנתיים לא מתייחסים אלינו כמו שצריך, שנתיים, ועכשיו מחכים לקבל מענקים חזרה. לא, אבל שלא, לא רק לא מתייחסים, בסופו של דבר האנשים האלה צריכים לפתח את העסק. הרי אנחנו רוצים שהעסק יצא לצמיחה, הוא צריך לקבל החלטה אם לקחת עוד עובד, הוא צריך לקבל החלטה אם לשפץ את המקום שלו או לחדש את האמצעי ייצור שלו. שום דבר מקבלת ההחלטות האלה לא אפשרי כרגע באי ודאות הזאת. לכן כל מה שצריך, קבעת המגבלה, תיתן פיצוי כנגד, תקבל החלטה. אתה קבעת מגבלה, אתה כרגע סגרת לסוכני הנסיעות את השמיים, קבעת שאין, לא יוצאים, סגרת את השמיים. האנשים האלה צריכים להמשיך להתפרנס, יש להם עסקים, יש להם סחירויות, יש להם בצורה. אבל שמעת מה אמרו להם? אתה מקריב את ענף התיירות. אבל שמעת מה אמרו להם? שרת התחבורה אמרה שהיא חושבת שזה נכון להקריב את אותם או את המקצוע שלהם, ושר האוצר אמר להם תחליפו מקצוע, ואחר כך באו ואמרו להם בואו תעשו הכשרות. כשאתה אומר לבן אדם בגיל 50-60, כי אלה הגילאים של נתח של הסקטור הזה, כשאתה אומר להם לכו תחליפו מקצוע ותעשו הכשרות, זה כמעט לצחוק עליהם. ואני אשאל עוד שאלה, נסגרו 80 אלף עסקים. נכון. מה זה קורה? 80 אלף עסקים. שהם הפכו לזומבים, זה עסקים כאילו חיים מתים. אתה מבין שהשמונים, חיו רק כדי לקבל את המענקים, מתו מבחינת ה... ואני אומר, באמת, נפתלי בנט, ראש הממשלה, הוא היה עצמאי. רוב השרים שם היו לפני זה באופוזיציה, והיו יחד איתנו ברחובות, אם מרים את זה פה עכשיו. עודד אור, הוא בנה את הקמפיין שלו. עודד פורר היה איתי מאחורי הזה ששרפו צמיגים, ואנשים יצאו לרחובות וזעקו את הזעקה. ולכן אני קורא להם, תקבלו החלטות אמיצות. קיבלתם החלטה על הגבלה, תיתנו פיצוי כנגד. לא לכל העצמאים, לא באים ודורשים לכל, אלא לאלה שנפגעים. אנשים שברגעים אלה, תאמיני לי, הם לא יודעים איך ללכת לישון בלילה. תודה רבה מאוד. ואני צריך לעזור להם, וטוב שאת עושה את מה שאת עושה עכשיו, כי אנחנו מעלים את זה לסדר היום הציבורי. תודה רבה. ואני מבקשת שלא תפסיק, תהיה הפה שלנו, והלוואי שנצליח. תודה רבה. תודה רבה. והלכנו למשהו קטן לנשמה. מגיע לנו. פרויקט מראות הוא מיזם חברתי שנולד במרכז הצעירים בגליל התחתון במטרה לחבר בין סטודנטים לנפגעי פוסט-טראומה. החיבור הזה נעשה במסגרת מלגות עם משמעות של מפעל הפיס. שלום, תומר אורן. שלום. תודה שבאת. אני יכולה להחזיר אותך לרגע שבו הכל מתחיל בצוק איתן, או קצת אחרי, שתספר לנו ותשתף אותנו? כן. צוק איתן, הגעתי לשירות כמו כולנו. דווקא בשירות הזה משום מה הייתי פייטר, והסכמתי להיות המתנדב הראשון למשמרות. אבל שם משהו קרה. הבת שלי, בגן שלה היה ילד שאבא שלו נהרג בצוק איתן. היא שאלה אותי שאלה אחת פשוטה, אבא אתה תגיע לאסוף אותי ביום שישי. וואו. איפשהו שמה זה התחילה הטלטלה. ואני מוצא את עצמי חודש אחרי זה, בספה של הפסיכולוג, שאומר לי, יש לך בשורה טובה, בשורה רעה, תבחר מה אתה רוצה ראשון, אומר לו את ה... טובה. לא. את הרעה? את הרעה, כדי שאני אצא עם הטובה. אוקיי. אז הוא אומר לי, הרעה זה שיש לך פוסט טראומה. אמרתי לו, בגיחוך מה יכול להיות טובה? אומר לי שהגעת עכשיו. שאתה תנצח את זה. הגעת עכשיו. שתנצח את זה. הגעת חודש אחרי. ואיך זה מתחבר לפרויקט של מראות? לפרויקט מראות. פרויקט מראות הוא פרויקט של שילוב של סטודנטים שמקבלים מלגת פרח, ונכי צה"ל פוסט-טראומטיים. היה לנו מבחר של תחומי יצירה. מבחינתנו שזה הרצאת TED, מוזיקה, כתיבה,
ואומנות. אני בחרתי, והיו קבוצה שעשו פודקאסטים. אתה גם עושה הרצאות, אז זה משתלב לך עם זה? אז לי זה מאוד, היה לי הרצאה מאוד ארוכה, מאוד מסובכת, וביחד עם יניב זה המנחה שהנחה אותנו, והסטודנט בר שהיה צמוד אליי. קישטתם את זה והפכתם את זה. מה זה קישטנו? הפכנו מסיפור של שעה שהוא נורא קשה וכואב. רזתם את זה למשהו שאפשר להנגיש אותו, מוקסים. להנגיש אותו ב-12 דקות, אני מספר אותו, ואנשים עושים, אוי. נו, אז מי כמוך יודע מה זה טלוויזיה? הנה, הסתיים לנו האייטם. בריאות, ותמשיכו לעשות דברים נפלאים, ותודה שבאת אלינו. תודה רבה. ואנחנו רוצים להתחבר לתמונות של הימים האחרונים. באמת, אין לי ספק שכולכם ראיתם עצים קורסים ואת המכונית ההיא בתל אביב צונחת לתוך... תראי, אנחנו מטפלים בתביעות של שיטפונות בכל הארץ, החל מאשקלון ונעריה ו... ותמיד אותם מקומות. ותמיד אותם דרום תל אביב. יש לך קלסרים עם אותם מקומות, דרום תל אביב, געתון, נעריה. עכשיו, אני מנת, מי תובעים? אנחנו מטפלים את הרשות המקומית, הרשות המקומית. באמת? אנחנו חושבים שהרשות המקומית היא אחראית על כל נושא התשתית. כי אם לא ניקו את הקולטנים לפני החורף, או לא גזמו עצים, אבי קרת, מה שנקרא, לפני החורף, אז הם החיים. אז אני רוצה להתייחס לתמונה של אתמול. נוסע האדם ברחוב איינשטיין ברמת אביב, והכביש פוער את פיו ובולע אותו לתוכו. מה השם? אחזקה. רון חולדאי. אחזקה, אחזקה, אחזקה של כבישים. רק אחזקה. לפעמים נדמה לי שרשויות מעדיפות לשלם פיצויים. כי מי משלם את הפיצויים? לא פשוט. מי שמשלם את הפיצויים זה חברת הביטוח. הם עדיפים לשלם את הפיצויים מאשר להשקיע בתשתיות. אתה יודע, אני רק אגיד לזכותן או להגנה, עכשיו אני, צד ההגנה פה של הרשויות המקומיות, שהם שנתיים בלי... עם ענייני הקורונה וכל מיני כאלה, אבל זה לא משנתיים, אני מסכימה. השיטפונות בדרום תל אביב התחילו משנות ה-2000, 2005, 2007, 2013, 2017 ו-2020. ועכשיו גם. אז איך במקום להגיע למצב שלא נדע, אני כבר לא מדברת על פגיעות בנפש כמו שהיה בטבריה, עם הזוג שהתהלך שם וקרס עץ או עמוד, וזה... איך מגיעים למצב שגורמים לרשויות לטפל במה שהן צריכות לטפל לפני שזה מגיע לאסונות? האכיפה צריכה להיות יותר גדולה. העונשים צריכים להיות יותר חזקים. את יודעת, לפני שנה וחצי תבעו במעלית, בדרום תל אביב. כן, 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 כולנו זוכרים. את יודעת שסגרו את התיק הפלילי? סגרו את התיק. כי? לא מצאו אשמים. לא מצאו אשמים. יש לי ביקורות על זה, אבל לא פה המקום לדבר על זה. אני חושב שהרשויות מעדיפות לשלם פיצויים מאשר להשקיע בתשתיות. את יודעת, בדרום תל אביב, למשל... אגב, מי יכול לחייב את הרשויות? משרד הפנים? משרד הפנים, בתי המשפט. הם מעדיפים לשלם פיצויים מאשר להשקיע בתשתיות. בדרום תל אביב, קווי הביוב, יחד עם קווי הניקוז של המים. אני מאוד מקווה שאנחנו ניפגש בנסיבות קצת יותר מסמכות. אנחנו חייבים להיפגש בקצת בנסיבות יותר מסמכות. תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה מאוד. אנחנו, כאמור, סיימנו אחרינו, כמובן, המהדורה המרכזית. ניפגש פה ביום ראשון, בשבע, ועד אז סוף שבוע נפלא וחם, וביי.